כל עוד שאני חי, אני לא יכול לפרק את זה. קשה לך שזה לא יהיה פה. זה נשמה שכל בוקר אני נכנס, אני אומר בוקר טוב חנוכיות, זה מדבר עליי, זה כל אחד כמו ילד אצלי פה. רבי יוסף, מה נשמע? ברוך השם. עודד, נעים מאוד. יוסף, איך אתה מרגיש? ברוך השם. אנחנו מפריעים תוך כדי העבודה? לא. בבקשה להיכנס. זאת חנוכיה חדשה? לא, אני פשוט רק מחבר אותה. בוא, תיכנס בבקשה. לא נגמר, מדהים. להכין לך תה? אני אשמח. פרופסור אוסף שבתאי, מה נשמע? ברוך השם, תודה לאל. תודה רבה על הכנסת האורחים, על התה הטעים כמובן, ועל האוסף המטורף הזה, למעלה מ-5,000 חנוכיות, אבל מי סופר מה שנקרא? מקטנות אני אספתי חנוכיות, וכל המטרה שלי, בלי נדר, בעתיד לתרום את זה לעם ישראל ולמדינת ישראל. איך בכלל התחיל הרעיון? מאיפה הגיע הרצון לאסוף חנוכיות? יש אחד שאוסף בולים, אתה חנוכיות, למה דווקא חנוכיות? כי גם אבא אסף כמה חנוכיות ואני המשכתי. זה התחיל עוד מאבא. שמחה, אור, חנוכה. יש לך איזה חיבור מיוחד לחנוכה? כנראה בנשמה כן. מאיפה אתה מצליח לאתר באמת את החנוכיות לצורך העניין? נסעתי כל מיני מקומות, ואנשים, אני עשרות שנים מתעסק עם זה, אז אנשים מכירים אותי שאני אוסף חנוכיות. זה חנוכיה מגרמניה. בת כמה היא בערך? מעל 100 שנה. אתה זוכר איך היא הגיעה לך? כן, יהודי שעלה לפני הקמת המדינה, בחר לי אותה. הוא הביא איתה אותו מגרמניה? הוא הביא אותו, לא אני. כן, הוא הביא את החנוכיה. זה בארץ אני קניתי. זה חנוכיה מאיראן. זאת מאיראן. כן. יש פה ציורים, קשה לראות את זה. כן. וואו. זה חנוכיה מטורקיה. גרוזיה. זה פולין. זה הודו. אנשים, שאלתי את ה... עולה חדש שעלה ארצה, אמרתי, יש לך אולי חנוכיה? הוא אמר, כן, מסבא שסבא. אמרתי, אתה מעוניין למכור? הוא אומר, לא, זה מרגש אותי, אני לא יכול למכור את זה. והוא אדם מאוד עני, הצעתי לו סכום והסכים, ואמרתי, מדוע עשיתם יעץ? הוא אומר, סבא היה מאוד עני, היה נגר והיה עני, עשה חנוכיה. וואו, יש כאלה שבזמן שהם הביאו לך את החנוכיה, הם בחו? הרבה אנשים בחו, ממש בדמעות בחו. ולא, אין לך איזה קווץ' כזה בלב שאומר, יאללה, אולי אני... לא, אמרתי, אז אולי לא. היו מקרים שגם שילמתי ולא לקחתי את החנוכיה. וואו. ולא סכומים קטנים. שבסוף תרמת לו את הסכום הזה. כן, היו מקרים שבאתי לצאת, ראיתי האישה והבעל ממש בחור. אז אמרתי, תקחו מתנה ממני, יוסף תשאירו, והלכתי. היו מקרים כאלה גם, שעשיתי. אני בכיתי איתם ונתתי להם את זה. גם עכשיו אני רוחה, זה מרגש. אתם רואים את החנוכיה הזה, העלייה? כן. אני הייתי בחול. כן. ונכנסתי לאיזה חנות. הייתה שם איזה מוכרת שם. ניגשתי, אמרתי, אני רוצה לקנות את זה. וראיתי צלב על הצוואר שלה. אמרתי, הרי את נוצריה, מה זה עושה אצלך? אז היא אמרה, סבתא, הייתה יהודיה, אני לא יהודיה. אמרתי, אני רוצה לקנות את זה. הוא אומר, בשום מחיר, אני לא מוכרת את זה. הוצאתי כסף, שמתי על השולחן, שטרות של 100, הוספתי, הוספתי. היא אומרת, אדוני, אתה לא תשכנע אותי. פיזרתי בכוונה. היא אומרת, את כל זה אתה נותן? אמרתי, כן, אמרתי, אני קונה אותו, קניתי אותו והבאתי אותו. יום אחד באתי לסגור את החנות, בלילה נכנס יהודי יקר, צדיק, מבוגר מאוד, מעל גיל 80,
עם אשתו הרבנית ועם איזה נכד. אומר, אדוני, אתה קונה חנוכיות? אמרתי, כן, אני קונה. הוא הוציא איזה חנוכיה שזה כל כך ריגש אותי. אמרתי, אדוני, כמה אתה רוצה? הוא אומר, כמה שאתה תנסה לתת, תיתן לי 300-400 שקל. אמרתי, אדוני, זה חנוכיה שווה 10,000, ואני מוכן לשלם לך. ושילמתי לו את זה. לא הלכתי עם אף אחד ברמות, הכל. ונסיתי 10 מקומות, אנשים לא היו מבינים, היו אומרים שזה שווה דוגמה 1,000 שקל, הייתי אומר, אדוני, זה שווה 15,000 שקל. היו מקרים שהייתי אומר, זה שווה 20,000 שקל, אבל אני אתן לך 10,000 שקל, אתה מוכן? הוא אומר, אני רציתי רק 1,000 שקל, אתה נותן לי 10,000. והיו הרבה מקרים שאני נכנסתי לבתי והחנוכיה לא הייתה שווה, ראיתי המצב הכלכלי שלהם מאוד קשה, ומתוך לב הרחב שלי קניתי, נתתי להם סכומים מעל ומעבר לכל אחת, והשגתי את החנוכיות האלה. גם בזה הייתי הוגן. זאת אומרת, לפעמים שילמת הרבה יותר ממה שצריך על החנוכיה? בהרבה, כן. כי קלטת שהם מוכרים. בוודאי, לפי המצב. ברוך השם שילמתי, לא היה לי בעיה, שילמתי והשגתי. עוד סיפור אני אספר, שהלכתי לאישה אלמנה עם ילדים קטנים, מצב שלהם מאוד קשה, ונודע לי שיש לה איזה חנוכיה מיוחדת. נכנסתי לבית וקניתי את החנוכיה. אחרי שקניתי את החנוכיה היא אמרה, גם כוס קידוש אני מוכר. שילמתי, אחר כך ראיתי שהאישה בוכה, אומרת, זה מה שהיה לי בחיים, גם מכרתי, אז גם השארתי וגם שילמתי. היו לי הרבה מקרים כאלה, זה מרגש אותי. מאיפה החנוכיות הכי מיוחדות שאתה יכולת עליו? הכל מיוחד אצלי, אין פה חנוכיה פשוטה. אז מאיפה החנוכיה אחת המיוחדות? זה ניצול שואה שבמשך שנים רדפתי אחריו, עד שקניתי והבטחתי לו שאני אדליק בכל חנוכה את החנוכיה הזה. הוא לא רצה בהתחלה לתת לך את החנוכיה? הוא לא רצה, כי זה דבר היחידי שנשאר מכל המשפחה שלו. זה חנוכיה שהלכה איתו עוד במחנות ההשמדה? כן. והוא הסכים לתת לך את החנוכיה הזאת? לקראת הסוף, הוא היה כבר חולה והיה זקוק לכסף, ושילמתי לו והוא נתן לי את זה, אבל הבטחתי לו ואני מקיים את זה. כל שנה אני מדליק פה. אם מחר מוזיאון ישראל באים אומרים לך, תשמע רבי יוסף, תביא את כל החנוכיות, נפתח לך תערוכה של כל החנוכיות, עם כל חנוכיה והכיתוב שלה, וזה יהיה פה ואנחנו נשמור על זה. לא, אני לא מחובר עם מוזיאון ישראל, לא. מוזיאון אחר. אני צריך לחשוב על זה. כל עוד שאני חי, אני לא יכול לפרק את זה. קשה לך שזה לא יהיה פה. זה נשמה שלי. כל בוקר אני נכנס, אני אומר, בוקר טוב חנוכיות, זה מדבר אליי, זה כל אחד כמו ילד אצלי פה. אתם לא מבינים כמה טרחתי, אז זה עשרות שנים, והשקעתי את הנשמה שלי פה.